ריבונו של עולם, כל יכול אשר לא יבצר ממך מזימה. תעשה עמדי ניסים ונפלאות כמו שעשית עם עם ישראל בקריאת ים סוף ובקריאת הירדן. תשבור לי את בית הסוהר ותפיל את חומות בית הסוהר ואזכה לראות את עצמי בארץ ישראל כערף עין, אמן נצח סלע ואל. האמרה שהולכת בהודו, תכף שנוחתים שם, זה everything is possible in India. הכל אפשרי בהודו. ובאמת מרגישים את זה שם ככה. את החופש הזה שאין מה לעשות מחר, שפשוט לקום ולהסתכל לשמיים ולים ולעלות על האופנוע, זה הכל נפתח בנסיעה הראשונה. אחרי תקופה ארוכה שטיילתי בהודו, חזרתי חזרה לישראל. התחלתי לארגן קצת מסיבות, המסיבות האלה הלכו ופרחו. הייתי חוזר הביתה עם תיקים מלאים בכסף. מרוב שהיינו מסטולים, אז גם לא הייתי מתייחס לכסף, לא הייתי סופר אותו. אבל עם כל השיכון חושים הזה, ידעתי שאני לא חי בחיים שהם נצחיים. באיזשהו שלב, הגיע איזה חבר לתל אביב. הוא התחיל לדבר ככה, כל מיני פירושים מהתהילים. התחלתי להקשיב. ראיתי שיש בזה משהו שהוא באמת ממלא מקומות ריקים. עסקתי עם המסיבות. התחתנתי, פתחתי עסקים בתל אביב, הייתי נוסע, מביא סחורה מהודו, ובאחד מהנסיעות שם התפסתי בבומבי עם מזוודה שהכילה 5 קילו של חשיש. העונש שאני הייתי מעומד לו זה היה בסביבות בין 10.5 שנים ל-20 שנה. כשנתפסתי זה היה בזמן שכבר נולדה לי ילדה, צופיה, ואשתי הייתה בחודש שלישי שוב פעם. הכלא שם בבומבי זה לא כלא שאנחנו יכולים לדמיין פה בארץ. אי אפשר לשרוד. העוצמה של הגעגועים שהיו לי הביתה לצופיה, לבת שלי ולאשתי ולהורים, השכיחו ממני אפילו את המציאות שלי שם. העיניים כבר היו יבשות מרוב בכי, לילות שלמים של בכי. וצעקה לשם, כבר תוציא אותי מהמקום הזה, כאילו, בסדר, אני באמת חרטה הכי גדולה בעולם על המעשה שעשיתי. שיר המעלות, ממעמקים קראתיך, אדוני. אדוני, שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. 3 חודשים שהייתי שם בכלא, אז רק קיבלתי את המכתב הראשון מאשתי. היא עודדה אותי בזה שהיא נותנת לי את הברכה שלה לשרוד ואת הכוח הזה של להמשיך. בלילה הייתי קורא בזוהר וביום את כל התהילים. כל הזמן להיות עם הספר פתוח, כי ברגע שהייתי סוגר את הספר ורואה את המציאות שאני נמצא בה, זה ישר היה מחלחל לי לתוך הלב העצבות והדיכאון. אחרי 6 חודשים קיבלתי מכתב שבאמת החברים שלי בארץ עשו פדיון נפש, רב צדיק. כתב תפילה מיוחדת שהייתי צריך לקרוא אותה בכל יום. באותו זמן גם חליתי במלריה, לקחו אותי למרפאה של הכלא, ובמרפאה של הכלא נכנסתי להתפנות בשירותים. בתוך השירותים הבחנתי, ראיתי שיש חלון. ניסיתי לראות אם יש שם פרצה מסוימת שאולי אפשר לתכנן ולברוח משם. אני תופס את הסורגים האלה ורוצה לבדוק כמה הם חזקים, ובתנועה הראשונה שאני עושה ככה כלפי חוץ, והם נתלשים לי החוצה ונפתחים. הסתכלתי מבעד לחלון וראיתי ככה ש7 מטר ממני יש חומה בגובה של 5 מטר גובה. היה 2 צינורות ברזל שתקועים שם בקיר של השירותים. תפסתי בשתי הצינורות ברזל האלה כדי לצאת עם הרגליים מהחלון, אבל תכף שתפסתי בשתי הצינורות ברזל האלו, את השלב הבא אני עד היום לא זוכר. מצאתי את עצמי על החומה למעלה, תלוי עם הבטן על החומה. קפצתי למטה 5 מטר, קפצתי לכביש סואן, היה שם נהג מונית שיושב, נכנסתי למונית, הוא לקח אותי לבית חב"ד, משפחת אולצברג, זיכרונם לברכה, השם ינקום דמם. הגעתי אליהם, הם עזרו לי בכסף, בגדים וכל מה שהייתי צריך. ועם הדברים האלו המשכתי לכיוון צפון הודו, עברתי כבר את הגבול לכיוון נפאל, שבוע של בריחה מטורפת, כשבאותו זמן של הבריחה הכל, התמונות שלי מפורסמות בכל העיתונים בהודו, הישראלי, זה בעצם הייתי הראשון שברח מהכלא מ-1927, שהכלא הזה נבנה, אז היחיד שברח מהכלא הזה זה אני. אני לא תיארתי לעצמי שבמידה ונתפסים בהודו, אז נכנסים למסע כזה של עשרות שנים.
ואיסורים כאלו. בזכות התפילה זכיתי לצאת משם ולחזור חזרה הביתה לאשתי ולילדות שלי. הפה שלנו זה בעצם המילה והכוח של התפילה שיש לכל יהודי ויהודי. ויש לנו כוח אדיר.